עכשיו כמובטח, כתבי חדר החדשות כבר פרוסים במוסדות האקדמיים בגליל ובעמק כדי לדווח לנו על המספרים, על ההתרגשות ובכלל איך זה נראה משם. מתחילים איתך, כתבתנו בעמקים יעל געתון במכללה האקדמית עמק ישראל. ערב טוב יעל. כן, שלום טניה. אנחנו במכללה האקדמית עמק ישראל, כאן התחילו ללמוד השנה 5,000 סטודנטים לתואר ראשון, שני ולמכינות. זוהי אחת מהמכללות הגדולות בצפון שזוכה לעדנה במיוחד בשל החוגים לכלכלה וניהול שנלמדים כאן בשנים האחרונות. השנה נפתח גם החוג לחשבונאות, מה שמעיד אולי אל מגמה של סטודנטים שמעדיפים מקצועות ריאליים שבצידם יש פרנסה מאשר מקצועות החברה והרוח. בעניין הזה מצטרפת אליי פרופסור אריאלה לוינשטיין, נשיאת המכללה. שלום לך. שלום וברכה, אני שמחה להיות כאן איתכם. ואכן המגמה הזו באה לידי ביטוי לא רק בנושא של חשבונאות, גם למשל בחוג למנהל מערכות בריאות, שיש עלייה רצינית ביותר במסלול הניהולי. ותאמרי לי, האם יש תכנון לפתוח כאן מקצועות נוספים מעין אלו? בהחלט. אנחנו עכשיו עובדים על תוכנית לתואר ראשון בעבודה סוציאלית שתוגש בימים הקרובים למועצה להשכלה גבוהה, על תוכנית לתואר שני עם תזה בפסיכולוגיה חינוכית, על תוכנית לתואר שני בגישור ויישוב סכסוכים. אנחנו מחכים לאישור מהמועצה להשכלה גבוהה לתוכנית תואר שני במנהל מערכות בריאות, ועוד היד נטויה. תודה רבה לך, הפרופסור אריאלה לוינשטיין. עוד משהו תרצי ככה להוסיף? כן, אני רוצה לאחל שנת לימודים פוריה ומוצלחת, קודם כל לכל הסטודנטים, לחברי הסגל המנהלי, ודלתנו פתוחה לסייע לכל מי מהסטודנטים שמעוניין וזקוק. תודה רבה, יום טוב. ובמילים אלה נסיים, שתהיה שנה טובה. עד כאן, טניה, תודה רבה. תודה יעל. כך בעמק ומכאן לגליל המערבי במכללת אורט בראודה שמתמחה במקצועות ההנדסה. ארנון דומיניץ שלנו כבר נמצא שם. ארנון, מה אתה מספר לנו? כן, שלום לכם מקרמיאל, ממכללת אורט בראודה, מכללה שכבר מחזיקה בתואר המכללה הגדולה בצפון עם יותר מ-5,500 סטודנטים. אורט בראודה מכללה שבעצם מאוד שמה את הדגש על השילוב בין ההשכלה לתעסוקה כבר משנות האקדמיה, ו אלינו מצטרף נשיא המכללה, פרופסור אריה מרשק. בוקר טוב לך. בוקר טוב. קודם כל, דיברנו מכללה גדולה, שמה דגש על התעסוקה. איך זה התבטא השנה? אנחנו השנה החלטנו על שינוי אסטרטגי. אנחנו נצייד את הסטודנטים שלנו בכישורי חשיבה. זה הפרמטר העיקרי בשנה הזו. הדבר התבטא בקורסים חדשים, מיומנויות למידה, חינוך להבעה בעברית ובאנגלית, עבודת צוות, ובעיקר השכלה רחבה. זה נשמע משהו כמו שר החינוך חדש מאוד דוחף. זה מתאים לאג'נדה שלו בעצם? מתאים מאוד. מסתבר שהמוסדות המובילים בארץ ובעולם, המכשירים מהנדסים ומדענים, גילו שאין כמו השכלה רחבה, ובעיקר מדעי הרוח, פילוסופיה, כדי לייצר בוגר חושב. אז בוגר חושב דווקא במקצועות ההנדסה עם רקע של פילוסופיה, איך זה בדיוק מסתדר לחיבור העתידי לשוק התעסוקה שכולם מדברים עליו? שוק התעסוקה מבקש מהנדסים אינטלקטואליים שיודעים לחשוב, ואנחנו חושבים שצריך לעבור משינון לכישורי חשיבה, ואנחנו נפעל השנה בהרבה מאוד מרץ כדי להגשים את האסטרטגיה הזו. טוב, אז מהנדסים אינטלקטואלים, אנחנו מאוד מקווים שייצאו מכאן באמת אנשים כאלה, ובעיקר שיוכלו למצוא תעסוקה ופרנסה כאן באזור. בחזרה אלייך, טניה. כן, אם לא מהנדס, אז אולי פילוסוף. תודה, ארנון. ממשיכים למכללה הצפונית בישראל, כתבנו רן ברמוז במכללת תל חי. רן, מה אתה מספר לנו? כן, שלום לכם מהמכללה האקדמית תל חי, ואם ככה מסתכלים על המפה הגיאוגרפית, צריך לומר המכללה הצפונית בישראל, המוסד האקדמי הצפוני בישראל. במכללת תל חי מתגאים בעיקר בשל גידול, 12% עלייה של התלמידים ביחס לשנה שעברה. השנה מתחילים ללמוד פה 3,400 תלמידים, מתוכם 1,200 תלמידים חדשים, ובהתחשב בעובדה שהצפון שלנו והגליל הוא לא ממועט בכל מיני מכללות אקדמיות, אבל עדיין, למרות שיש את קצרין ויש את צפת ויש את עמק ישראל, יותר ויותר סטודנטים משנה לשנה מעדיפים להגיע ולהצפין עד לכנת מכללת תל חי. בהחלט מדובר בבשורה של ממש, והבשורה הגדולה אם תרצו של היום הזה היא שדווקא כאן במכללת תל חי לראשונה בארץ וגם בעולם מתחילים לימודי תואר שני ללימודי הגליל. אז מה זה אומר? אנחנו תפסנו לשיחה קצרה את דיקן הסטודנטים זאבי גרינברג. תגיד, גם אחרי שבן אדם מסיים ללמוד את התואר של לימודי גליל, מה בעצם הוא יכול לעשות איתו בשוק?
יש היום הרבה ביקוש לנושא של רגיונליזם, הנושא הזה של לימודי אזור, הבנת ההקשרים בין תהליכים שונים באזור. מהמקום הזה מי שלומד את התואר הזה קודם כל מקבל רמה, דרגה שהיא הרבה יותר גבוהה. מעבר לזה, יש מקומות עבודה שמחפשים את הנושא של הבנת האינטגרציה בין נושאים שונים באזור, כמו ועדות תכנון כאלה, ועדות תכנון אחרות, שם יש מקום לאנשים האלה לעבוד. מאיפה הרעיון בכלל להכניס את לימודי גליל? אנחנו חשבנו שכמכללה שנמצאת בגליל העליון, נכון להעלות את הדבר המיוחד, המייחד את הגליל העליון, כלימודים, כאיזושהי התמחות, כי יש כאן כל הנושא של יחסי רוב ומיעוט, הנושא של פריפריה, משמעות של פריפריה, מה זה להקים עסק בפריפריה, עסקים קטנים בפריפריה מול המרכז, כל הנושאים האלה מתחברים אל תוך המשמעות של לימודי גליל. פרט לאלה יש גם שני תארים חדשים שנלמדים לארץ, כאן לראשונה במכללה, הראשון הוא דרמה-תרפיה, השני הוא מדעי התזונה, תואר שני אני מדגיש, ואת התארים השניים האלה צריך לומר, עד כה למדו דווקא באוניברסיטאות, עכשיו זה נלמד גם במכללה. ואם אני חוזר לבשורה שלנו ממכללת תל חי, לימודים של הגליל, אנחנו כמהדורה צפונית רגילים לסקר את נושא הגליל, עכשיו הנושא הזה גם הופך לאקדמי. וחזרה אליכם לאולפן בקריית שמונה. תודה רן, נסיים בגליל העליון, אנחנו עוברים אל אביב הזוז במכללה האקדמית צפת, שם חונכים תואר ראשון וייחודי מסוגו בעולם. אביב, השידור אליך. שלום לכם מבירת הגליל צפת. ההתרגשות כאן בפתיחת שנת הלימודים האקדמית היא כפי שאתם בטח מתארים לכם גדולה. ומתברר שכאן בצפת יש סיבות טובות מאוד להתרגשות. קודם כל מדובר ללא ספק באחת המכללות בהם הדו-קיום והשמירה על הסטטוס קוו בין מגזרים ומגדרים שונים באה לידי ביטוי על בסיס יומיומי. יש חוג למיסטיקה ורוחניות לראשונה בישראל ובאיזשהו מקום גם לראשונה בעולם. לומדים על מסורות מיסטיות שונות, על תופעות רוחניות שונות מכל העולם, מכל הזוויות האקדמיות, עם כל ארגז הכלים שהעולם האקדמי יודע לתת כדי להבין, לנתח את התופעות האלה, את המסורות האלה. עם דגש על קבלה, אנחנו לומדים ממש את הקבלה לעומק. בשום מקום אחר בעולם לא לומדים את הקבלה בעולם האקדמי באופן הזה. אני לא מרגישה את המתחים בין יהודים וערבים, אנחנו כמו משפחה פה, כי יש פה עניין מאוד מאוד חשוב, רב תרבותיות. וזה מאתגר וזה פשוט מעולה. ודרך אגב במכללת צפת שמים על זה דגש. סך הכל בכותלי המכללה יש דו קיום מלא, אנחנו משקיעים בזה הרבה. יושבים, חושבים, ואנחנו מקווים שמעבר לתהליך הלימודי שעוברים פה הסטודנטים, הם גם, נקרא לזה מבחינה ערכית, מבינים יותר את הצד השני או את הקהילה שבה הם נמצאים, וזה לא רק ערבים ויהודים, זה חרדים וזה דרוזים, זאת אומרת צריך להסתכל על המכלול, אנחנו מגוונים בכל ההיבטים. יהודים לצד ערבים, חילונים לצד דתיים, ומי שהיה סבור שעם הקמת המכללה שיהיה מדובר בחבית נפץ על בסיס יומי, התבדה. וכאן שוב פעם, גם השנה מוכיחים שהאקדמיה והלימודים הגבוהים הם משהו שיכול לאחד בין כולם.